שלום לכם. באוגוסט 1819 פרצו בגרמניה פרעות ההפ-הפ. המוני גרמנים יצאו לרחובות, קראו קריאות נגד היהודים, בזזו את הרכוש שלהם, שרפו חנויות וגירשו את היהודים מהבתים שלהם. 3 שבועות אחרי שהפרעות הסתיימו, נפגשו בברלין 3 צעירים יהודים כדי לטכס עצה איך לפתור את השנאה של הגרמנים ליהודים, והם הקימו את האגודה לתרבות ומדע של היהודים. הם האמינו שהפרעות נגד היהודים מתרחשות בגלל שהיהודים איבדו את החיבור שלהם לתרבות, ושכדי לקרב אותם לעם הגרמני צריך להראות ליהודים את הדרך לצאת מהגטו, וכדי, אני מצטט, להגיע לשלב שאירופאים אחרים כבר מזמן הגיעו אליו. כדי שזה יקרה, הם טענו שצריך לתקן לפחות 30 ליקויים שנוצרו אצל היהודים במהלך הגלות. מה לתקן? אז ככה, לבטל את האמונה שהעם היהודי הוא עם נבחר, להילחם ביוהרה היהודית, להיאבק ברוכלות, בתאוות הבצע ובחמדנות שהשתלטו על היהודים, לעדכן את התפילות בבתי הכנסת, לבטל מנהגים שעבר זמנם ויוצרים ניכור, להרחיב את תוכנית הלימודים ולהעלות את הרמה בבתי הספר היהודיים, להילחם בהשתמטות מהעבודה הגופנית ולעבור לחקלאות, לעודד פעילות גופנית, לשפר את הנימוסים הגסים של היהודים, וכמובן איך אפשר בלי, להילחם בממסד הרבני הכוחני והפנאטי, אויב היהודי מאז ומתמיד. האם הם הצליחו במשימה, אתם שואלים? אז ככה, במבט לאחור לא קשה לקבוע, הם נחלו כישלון חרוץ. כל ילד יודע שהיהודים לא התקבלו בברכה על ידי הגרמנים, לא המתבוללים התרבותיים, בטח לא אלה שהתנצרו. איך אני יודע? פשוט מאוד. אדוארד גנץ ולאופולד צונס, שהיו ממקימי האגודה, והיינריך היינה המשורר שהצטרף אליה מאוחר יותר, שלושתם בסופו של דבר התנצרו, והיינה שהיה משורר גם התחרט על זה והתלונן שההתנצרות שלו הייתה לריק. פשוט לא קיבלו אותם. ההיסטוריה הוכיחה שוב ושוב שהתבוללות תרבותית או המרת דת מעולם לא הצליחו לבטל את השנאה של עמי אירופה ליהודים. במבט לאחור אפשר לומר שליהודי אירופה הייתה בעצם אפשרות לבחור רק בין 2 אפשרויות, ושתיהן בלתי אפשריות. להיצמד למסורת ולהיות צנועים, או להתבולל ולהיות צנועים. מה ההבדל, אתם שואלים? פשוט מאוד. אלה שדבקו במסורת והיו צנועים, לפחות נותרו חלק מהעם היהודי. לעומת זאת, אלה שבחרו להתבולל חוו את אותה שנאה בדיוק, אבל הם נכחדו מהעם היהודי. מה שמעניין בכל הסיפור העצוב הזה הוא שהמציאות הזאת הייתה כתובה על הקיר כבר אלפי שנים, והיא מופיעה בפרשת השבוע. בפרשת במדבר הקדוש ברוך הוא מלמד את משה כיצד השבטים צריכים לנוע במדבר בדרכם לארץ ישראל, וכך כתוב בפרשה. וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור, איש על דגלו באותות לבית אבותם יחנו בני ישראל, מנגד סביב לאוהל מועד יחנו. בפסוקים האלה, חברים, הקדוש ברוך הוא מלמד את בני ישראל כיצד עליהם לנהוג אם הם רוצים לשרוד כאומה. הוא מלמד אותם שלא סתם נולד העם היהודי דווקא במדבר. הוא נולד שם כי זה המקום הטבעי שלו. הוא נולד שם כיוון שהמדבר הלאומי יהיה נחלתו של העם היהודי לאורך כל ההיסטוריה. הוא תמיד ישכון בדד בדיוק כמו במדבר, גם אם הוא ינסה להידמות לשאר האומות ולהתקרב אליהם, וגם אם לא. העם היהודי נולד במדבר כי הבדידות הלאומית שלו היא לא מקרית או תלויה בנסיבות. היא טבועה ב-DNA שלו. לכן הקדוש ברוך הוא מלמד אותם כיצד לחנות במדבר. הוא מלמד אותם שהם ישרדו כאומה רק אם הם ישכילו לחנות סביב אוהל מועד. הוא מלמד אותם שכל עוד הם ידבקו בתורה, הם ישרדו כאומה. למרות הבדידות המדינית, למרות השנאה ולמרות הפרעות. אבל אם בכל זאת הם יחליטו להפנות עורף לאוהל מועד, הבעיה לא תיפטר והם יישארו בדיוק באותו מקום, רק בלי הצדקה לאומית. הם פשוט יהפכו לאוסף של בודדים בלי סממני זהות שמייחדים אותם כאומה. הקדוש ברוך הוא מלמד את בני ישראל בפרשת השבוע שעם יהודי ללא יהדות עם השנים יהפוך ליהודים נטולי עם, כמו שאמר היינריך היינה אחרי שהתנצר. עכשיו הוא אמר, אני שנוא על היהודים ועל הנוצרים כאחת.
למה אני מספר לכם את זה? כי גם היום יש כאלה שחושבים שהדת היא מקור כל הצרות של מדינת ישראל, ושצריך לחנך את הדתיים, ושחייבים להילחם בממסד הרבני, הכוחני והפנאטי, ושצריך שהילדים החרדים ילמדו על התרבות ועל המדע כדי, איך הם אמרו, לקרב אותם אל השלב שאירופאים אחרים כבר הגיעו אליו, כפי שאמר כבר לפני 200 שנים בדיוק, היהודי הגרמני המתנצר אדוארד גנץ. וזה, חברים, בדיוק מה שאני לא מבין. הניסיון הזה הרי כבר נוסע. הוא לא רעיון מקורי של הפוליטיקה הישראלית. הוא נוסע וכשל. אז בשביל מה לנסות שוב? או שאולי יש לי ציפיות גבוהות מדי מפוליטיקאים? יכול להיות. בכל מקרה, ההיסטוריה הוכיחה שלמרות הכל, כל עוד חנו בני ישראל סביב אוהל מועד, האומה היהודית שרדה כאומה, לעומת אלו שיפנו לעורף ונעלמו. ועוד נקודה לסיום. לפני כמה שנים השתתפתי בסמינר ערכים. בסוף הסמינר ביקשה מישהי את רשות הדיבור. היא לא הייתה יהודייה. היא הייתה יפנית שהייתה בהליכי גיור, שהשתתפה בכל ההרצאות וגם סיכמה אותם במחברת. את האמת, לא כל כך רציתי לתת לה לדבר. בכל אופן זה סמינר ליהדות, לא לאומנויות לחימה. אבל במבט לאחור, עד היום אני שמח שנתתי לה לדבר. למה? בגלל מה שהיא אמרה. כבר 5 שנים היא סיפרה שאני מנסה להצטרף למועדון היהודי. לשאורך כל הזמן הרבנים מנסים לייאש אותי ולהסביר לי שלהיות יהודי זה לא משהו כל כך נוצץ, ושהרבה יותר נעים להיות יפני, ושיש לא מעט יהודים שהיו מוכנים בשמחה להתחלף איתי, ושאני טועה טעות חמורה כשאני רוצה להצטרף לעם היהודי. אלא שאני למדתי מהרבנים האלה להיות עקשנית וניצחתי. הגעתי לכאן כחלק מתהליך הגיור שלי, ישבתי והקשבתי לכל ההרצאות, ואני שמחה לבשר לכם, היא אמרה לנו, שעוד חודש אזכה לקבל תעודה מבית הדין, ואצטרף כחברה מן המניין למועדון שלכם. אבל אתם, היא פנתה אלינו, היהודים שישבנו באולם, אתכם אני ממש לא מבינה. אתם הרי נולדתם למועדון הזה, אתם נולדתם עם תעודה, אז אם פג תוקפה, פשוט תחדשו אותה. שבת שלום.